ביצר דבוב, עומר עובה, מת ביום טוב ראשון, התעסקו בו הממין. ביום טוב שני התעסקו בו ישראל. ואפילו בשני יומים טובים של ראש השונה, מה שאין כן בביצר. מת שאי אפשר להשאיר אותו, צריכים לקבור אותו היום, התעסקו בו עממים, היינו על ידי גוי. לקבור מת זה כמה מלאכות דאורייתא, שאי אפשר לעשות ביום טוב. אבל לומר לגוי לעשות, זה איסור דרבנן, וזה התירו משום כבוד האדם. ביום טוב שני, התעסקו בו ישראל. לא החמירו והקלו את קדושת היום טוב שני לצורך המת. ואפילו בשני ימים טובים של ראש השונו, מה שאין כן בביצה, אפילו שלגבי ביצה אנחנו מחשיבים את שני הימים של ראש השונה, כיום אחד ארוך, ולא כיום אחד יותר קל מהקודם, לגבי ביצה, אבל לגבי אמת כן היא כאילו. נאחדו אמרי אב בביצה, נולדה בראשון, מותרת בשני. למה? מה הסברה של נרדוה? ומה דעתיך? למה אתה רוצה לאסור ביצה שנולדה בראשון בשני? דילמה מאברה לילה אלול? מכיוון שתקנו שלא מקבלים עדים מן המנחה ולמעלה, ולא מקדשים את החודש על פיהם. אז אם מקבלים אותם, ממשיכים להתנהג שגם היום הראשון קדוש וגם היום השני קדוש. אז בהזדמנות הזאת יוצא שקובעים את היום טוב ליומיים, וזו קדושה אחת ארוכה. אז איך ביצה שנולדה בראשון תהיה מותרת בשני? עונה על זה הגמרא, הומר רב חיני לבר כהנא, הומר רב, ממות עזרא ואילך לא מצינו אלול מעובר. לא היה דבר כזה. מאז אותו פעם, מעזרא הסופר היה אלול מעובר. ומאז והלאה, היה פעם אחת, שנשתהו העדים מלבוא אחרי המנחה, וקידשו רק את היום הראשון, ותקנו שמאז ואילך, אם יבואו העדים מן המנחה ולמעלה, נמשיך את היום הראשון קודש וגם את היום השני. אבל לא קרה דבר כזה במציאות אף פעם. אז לא היה חלויס לתקונה הזאת. זה לא חל אף פעם שהיום טוב של ראש השונה יהיו יומיים רצופים. אומר אמר זוטרה, לא אמור עונה לו דהישתאי. מה שאמרנו שביום טוב שני ישראל יתעסקו במת, זה רק בתנאי שישתי הוא כבר נפטר אתמול והוא מפחד שהוא לא יסריח, או שהמצב מחייב שמה הוא יסריח. אבל לא ישתי ואפשר להמתין, מה שינן לי? רב אשי אמר, אף אגב זה לא ישתי, נמה לא מה שינן לי? מה הייתה עם היום טוב שני לגבי מת? ככל שביו רבונן. ביחס לעניין הזה שכבוד האדם, החשיבו את היום טוב שני כמו יום חול. אפילו למי גז לגלימה. למי גד לגלימה ולמי גז לעשה. רשי אומר, אפילו במקרה שיש כבר קבר למת, וכבר יש בשבילו תכריכים, מותר לעשות, לחתוך בשבילו תכריכים חדשים, יותר מכובדים. ולגזוז לו ענפים של הדס, שזה רק עניינים של כבוד. ממש ככל שביו רבונו. אומר אבינה, והידנה דהי כחברי חיישינה. מה זה חברי? אומר רש"י, אומה רשעה שהיו בימי פרסים, וכופין את ישראל לעשות מלאכתה. עכשיו, ביום טוב, היהודים היו אומרים להם, היום יש לנו חג, אז הם היו עוזבים אותם. אבל אם הם יראו שאנחנו קוברים מתים ביום השני של יום טוב, הם יגידו, סימן שזה לא חג. אז לכן חיישינה. תוספות כאן מעריכים מה הדין בזמננו, שאין חברים או יש חברים. רבי נאה ויוסיף קמי לרב אשי, ככה מוכח ברשי שהוא גרס. בשני יומים טובים של ראש השונה. היה ראש השונה ביום חמישי ושישי, ומיד אחר כך שבת. תמיד ביום טוב לפני שבת עושים עירוב תבשילין לפני היום טוב, ואז אפשר לבשל ביום טוב כמות גדולה שתספיק לשבת.
אז רבין היה ויוסיף קמי לרב אשי בשני ימים טובים של ראש השון, אחד זה דה ועוצים. אמר עליה, מה יוסיף מה? אמר לו, דלא עושיבי עירוב ותבשילי. לא עשיתי עירוב ותבשילי. אמר עליה, מה הבעיה? ולא יוסיף מה ראידנה. תעשה עכשיו. אנחנו עכשיו יום חמישי. ויום שישי זה יום טוב. תעשה עכשיו. והוא מסביר, מי לא אמר רוב ומניח אדם עירובי תבשילי מיום טוב לחברו ומתנה? הרי בבבל, ההגדרה ששני היומים טובים זה בגלל שלא יודעים איזה יום הוא יום טוב, איזה יום הוא חול, זה ספק. אז אם אנחנו בספק, אז היום יום חמישי ושישי. אחד מהם זה ודאי יום חול. תניח עירוב תבשילין עכשיו ותגיד. אם היום יום חול, אז הנה אני עושה עירוב תבשילין. ואם היום יום טוב, אז מחר מותר להכין. כי זה יום חול. אמר לי, אם עד אמר רובה בשני ימים טובים של גוליות, ששם הותקנו שני הימים מצד ספק. בשני ימים טובים של ראש השונה מי אומר? הרי שני ימים טובים של ראש השונה, שניהם יש להם קדושת יום אחד ארוך. שם אי אפשר לעשות תנאי. טוב, אז רבינו אומר לו רעיון אחר, והוא אמר נרדוי, אף ביצה מותרת. אמרנו בראש העמוד שנרדוי אמרו, שגם בראש השונה ביצה שנולדה בזה מותרת בזה. זאת אומרת שלא פוסקים שזה שני ימים טובים שהם יום אחד ארוך, אלא זה שני ימים נפרדים ומשווים אותם ליום טוב שני של גלויות הרגיל. אומר לי רב מרדכי, בפירוש אמר לי מה? הרב רב אשי אמר לי מפורש, דלא יסובה לו לעוד נרדוי, לכן אין לו פתרון. התמה, אפרוח שנולד ביום טוב. תרנגולת הטילה ביצה, וביום טוב האפרוח יצא מהביצה. רב אמר אסור ושמואל, ויתמר רב יוחנן אמר מותר. רב אמר אסור, מוקצר, היות ובתחילת החג הוא לא היה ראוי לשימוש. שמרו אותו, חיכו שיצא ויבקע אפרוח, אז אפילו שהוא יצא ביום טוב הוא מוקצר. ושמואל ויתמר רבי יוחנן אמר מותר. ויש פה חידוש גדול, הועיל ומתיר עצמו בשחיטה, היות ועד עכשיו היה אסור לאכול את האפרוח הזה כשהוא עדיין בביצה. הגמרא תגיד בעמוד ב' שזה עדיין בגדר שרץ השורץ על הארץ, ביצה שהתחילה קצת להתחמם והגיעה לרמה שעומד לבקוע ממנה אפרוח, אסור לאכול אותו. ובכל אופן, ברגע שהוא יצא, אז הוא התיר את עצמו להישחט, להכיל על ידי שחיטה. כיוון שהוא יצר בעצמו פעולת היתר לשחיטה, הוא גם יצר באותו פעולה, פעולת היתר ממוקצה. ומתוך שזה נתקן לזה, נתקן גם לזה. אמרה לי רב כהנא ורב אסי לרב, אתה שאתה עושה, וכי מה בין זה לעגל שנולד ביום טוב? אמר לו, הועיל ומוכן, אגב, אמו בשחיטה. האמא שלו הייתה ראויה להישחט כל היום טוב, גם בהתחלה. אז לכן הוא היה מוכן, אגב, אמו. אז לכן גם עכשיו הוא לא מוקצה. אז הם שואלים אותו, ומה בין זה לעגל שנולד מן הטרפה, שאמא שלו לא הייתה ראויה לשחיטה, ולא מצאינו בשום מקום שאוסרים אותו בשחיטה ביום טוב? שוס תקרא. אומר רבי ויתמר רבי יוסף, מה איתה משוסיק רב? יכול לנות להם תירוץ טוב. להם אלוהו, הועיל ומוכן, אגב אמו לכלבים. הרי האמא שהיא טריפה, לאיפה היא מיועדת? היא מיועדת לאכילה לכלבים. אז אם כן זה דבר שראוי לעשות אותו ביום טוב, אז היא לא הייתה מוקצה. ככה מתפלים או רבי או רבי יוסף. אז אביי מנסה לדחות את התירוץ. אומר לי אביי, או לרבי או לרבי יוסף, השטר. מוכן לאדם, לא אבי מוכן לכלבים. דבר שהוא היה נחשב ראוי לאדם בכניסת החג, הוא לא נחשב ראוי לכלבים. לגבי כלבים זה מוקצה. דתנן, מחתכים את הדלויים לפני הבהמה. אדם שיש לו דלת, יכול לפרק אותה לפני הבהמה, כמובן מדובר בדלת תלושה, שהוא חותך אותה וזה, אף על פי שהוא מתקן אותה לאכילה. ואת הנבלה, הכוונה שמתה ביום טוב, לפני הכלבים,
רב יהודה אומר, אם לא הייתה נבלה מערב שבוס, אסורו לפי שאינו מן המוחו. אז רב יהודה שהוא סבור מוקצה, והוא אומר כאן, שבהמה שהתנבלה בשבת, שהייתה בתחילת השבת ראויה לאדם, לא יכולה להיות עכשיו ראויה לכלבים. לכלבים זה מוקצה. אז שואל אביי, מוכן לכלבים? הבה מוכן לאדם? איך אתה הרבה, רב יוסף או רבה, רוצה לתרץ ככה את שיט השרף? אומר לי, אין, מוכן לאדם, לא הבה מוכן לכלבים, למה? מה ידחזי לי לאיניש? לא שעדו לי לכלבים. דבר שראוי לאדם עצמו, מה פתאום שהוא ייחד לכלבים? לכן אם זה מת באמצע יום טוב, זה לא מוכן לכלבים. אבל דבר שמוכן לכלבים, הבה מוכן לאדם? דדעת ידי איניש, הכל מידי, דחזי לי, כל דבר שראוי לו, הוא לא מסיח דעתו ממנו. אז לכן נשארת עדיין התמיהה שרב יכול היה לתרץ, הועיל ומוכן, אגב, אם הועיל לכלובים. תניקה בוסי דרב, שהאפרוח אסור, תניקה בוסי דשמו, ויתם רבי יוחנן שמותר. תניקה בוסי דרב, עגל שנולד ביום טוב, מותר. אפרוח שנולד ביום טוב אסור. ומה יפרש בין זה לזה? זה מוכן אגב אמו בשחיטה, וזה אינו מוכן אגב אמו. תניקה וסיידי שמואל ויתמר רבי יוחנן, עגל שנולד ביום טוב, ואפרוח שנולד ביום טוב מותר, מה איתיימה? זה העגל, בכלל לא היה מוקצה, מוכן אגב אמו. וזה האפרוח מתיר עצמו בשחיטה, אז הוא גם מתיר את עצמו מאיסור מוקצה. תונו רבונו. אפרוח שנולד ביום טוב אסור, זה כמו שיטתו של רב. רב לזה בן יעקב אומר, תעזוב את הלכות שבת, את הלכות יום טוב, אף בחול אסור. לפי שלא נתפתחו עיניו, האפרוח שבוקע מהביצה עדיין לא פתח את העיניים. ורב לזה בן יעקב כאן סובר שעדיין הוא לא הותר בכלל בשחיטה. כפי שכבר נראה, כמן עוז לו לתניה, לכל השרץ השורץ על הארץ, לרבות אפרוחים שלא נפתחו עיניהם, אומרת הגמרא, כמן, זה כרב לזה בן יעקב, שהוא סובר שכל עוד שהאפרוח לא פתח את העיניים, אוסור באכילה. וחכמים אומרים, כמן שכבר יצא מהביצה, אף על פי שלא פתח את העיניים, מותר. עד כאן דבוב.